חבר'ה, ערב טוב. אנחנו שמחים להשיק הערב את הספר היפה של מינה גורל, פגמים. קחי את הפגמים שלך ותני להם להשתזף בשמש. קחי את הפגמים שלך ותני להם להשתזף בשמש. החור בלב הנוי הוזה שינו מהאוויר הצח. קחי את הפגמים עוד מעט תפתח את דלת המרפסת ותטייל בה הלוך ושוב, מנסה לעשות סדר במחשבות. כשהייתי ילדה, סיפרתי בשכונה שנולדתי ביפן, ואני לא מפה בכלל. ברכות מינה. זה היה שווה לחכות הרבה מאוד שנים, משום שזה ספר ביקורים בשל. הוא לא מרגיש כמו ספר ביקורים. מהחברות והחברים שישבו בסדנה והיו ממש צמאים לשמוע עוד שירים ולשמוע עוד על ההתגבשות של כתב היד, ובאמת מאוד מאוד משמח ולראות להיות בסוג של איזה אינקובטור ולראות בסוף סוג של דבר שלם. מינה יקרה, תודה לך על ספרך פגמים שהגיעני, ותודה גדולה על ההקדשה האישית המרגשת. יש איזה מין, גם כן ראייה מאוד מאוד מפוקחת אצל מינה, וגם איזה מין תנועה כזאת בין דכדוך ואושר. בשירה אנחנו יכולים למצוא מזור, נחמה, יופי, פיוס והשלמה. השירה מהווה כלי להתגבר על הפגמים. בשירי פגמים כתוב, קחי את הפגמים שלך ותני להם להשתזף בשמש. הדבר החשוב הראשון לגבי הפגמים הוא לא לטאטא אותם מתחת לשטיח, לחשוף אותם ולגלות את הפצע. במהלך הספר ובמהלך חיי אני מתמודדת עם הפגמים השונים ומשלימה איתם. אני מודה לכולכם על שפסעתם איתי הערב על פני הפגמים בתחנות חיי השונות, בעזרתם של הדוברים שהשתתפו הערב, שכל אחד מהם העניק את מימדו ונקודת ראותו האישיים והייחודיים.